שלום לכולם. אני חושב שהדבר הראשון שהמחקר הזה מראה לנו, אולי גם מזכיר לנו, זה את הגודל של הפילנתרופיה. 140 מיליארד שקלים למלכ"רים, 15% פילנתרופיה, והיושבים בחדר, גוף חזק ועוצמתי, ביחד, אולי 2-3 מיליארד שקלים, אולי 2% מהכסף שהולך למלכ"רים. מה שמזכיר לנו לפעמים, שבתמונה הגדולה, הערך המוסף שלנו הוא לא בכסף, הוא לאו דווקא בכסף, הוא בוודאי שלא רק בכסף. ואני רוצה לדבר אולי שלוש נקודות ככה של דברים שיסייעו לפילנתרופיה אפקטיבית, ולחבר את זה רגע לדברים שעלו מהמחקר של שלנו. הדבר הראשון עוסק בבחירת התחום. אז היה פה את הטבלאות, ואני רוצה דווקא לערער על חלק מהתפיסה בטבלה שמראה את היקף הכסף לעומת התחום, ואיך זה יכול להיות שאנחנו עושים כך בכסף בחינוך, שאנחנו חלק כל כך קטן מהתחום הזה. אז אני רוצה להגיד לך, אנחנו לא פועלים כמקשה אחת, ואנחנו לעולם לא נפעל כמקשה אחת, כל קרן וכל פילנתרופ ישים וישקיע במקום שנכון לו. אבל נקודת המוצא היא שאנחנו קטנים מאלה. הפילנתרופיה לא תשנה את החינוך, זה מדינה. בשביל לבחור תחום בצורה נכונה, לא צריך להסתכל על חינוך ובריאות. צריך להסתכל בתוך החינוך על התתי תחומים, ובתוך התתי תחומים על העוד יותר תתי תחומים, כדי למצוא את המקומות שבהם יש ערך מוסף למשאבים שלנו ולמיכולות שלנו. אנחנו פועלים, הקרן שלנו בתחום של השכלה גבוהה, אנחנו לא משנה מערכת של 10 מיליארד שקלים, עם כל הכבוד, לזה שזו קרן גדולה. אבל אני מסתכל על השכלה גבוהה, נגיד, אוקיי, אנחנו בפריפריה, צמצמנו קצת. מסתכל על פריפריה, נגיד, אוקיי, בואו לך תואר ראשון. המדינה משקיעה הרבה בהנגשה של השכלה גבוהה. אולי נסתכל על החיבור שבין השכלה גבוהה לתעסוקה. מקום שבו המדינה כבר לא משקיעה כל כך הרבה. מקום שבו באמת, אם הפילנתרופיה תהיה שם, לאורך זמן, גם לטווח ארוך, יכול להיות שצריך להזיז קצת את המחט. הבחירה היא לא בחירה של תחום ביחס למדינה או למשאבי התחום, הבחירה היא בתוך התחום, המקומות שבהם לנו יש ערך מוסף אמיתי, וזה נכון גם לקרנות קטנות וגם לקרנות גדולות. הנקודה השנייה היא הנושא של מקצועיות. אם אנחנו לא כך גדולים מבחינת המשאבים, אז הערך המוסף שלנו מן הסתם יכול להיות במקצועיות וביעילות, וכאן אני חושב שיש תהליך וקורה משהו. קודם כל צריך להגיד, פילנתרופיה זה מקצוע. פילנתרופיה זה מקצוע, אנחנו צריכים להגיד את זה לעצמנו קודם כל, ולאט לאט ככל שנתמצע, גם מבחוץ ידעו ויגידו. אני חושב שיש כאן תהליך טוב ובריא, כן, זוכרת מזה, אבל שקורה כבר כמה שנים של התמקצעות של הפילנתרופיה, של יותר הכשרה, של יותר פילנתרופים שמביאים אנשי מקצוע, או לוקחים אנשי מקצוע, שקרנות שלוקחות אנשי מקצוע, זאת אומרת, התהליך הזה צריך להמשיך, והוא חשוב מאוד, אני חייב להגיד, מהמקום של פורום הקרנות, שגם בתהליך האסטרטגי שעשינו, עלה חזק הצורך בהכשרה, בהתמקצעות, ואנחנו עושים להם יותר ויותר דברים שמכוונים לשם, לסיפור המקצועי ולערך המוסף המקצועי בסוף של הפילנתרופיה. והנקודה השלישית, והאחרונה בעניין הזה, זה באמת היכולת שלנו, מעבר להתמקצעות וכו', לעבוד עם הממשלה, אבל בצורה נכונה. אני רוצה להגיד משהו על האיך של העבודה הממשלה. עלה פה משדור באמת, ודיברה על זה ליאורה, של קרנות קטנות, משתפות פעולה פחות אולי עם ממשלה. אני חושב שדווקא במובן הזה, שוב, כגופים שהם קטנים ביחס לממשלה, החוכמה היא לא היקף הכסף שאנחנו מביאים לשותפות הזו, אלא לשאול את עצמנו איפה הערך המוסף שלנו, איפה הגמישות והיזמות, והיכולת לפעול מהר, והיכולת אולי להעיר פינות של ממשלה לא רואה, איפה שם את הדברים האלה אנחנו יכולים לבוא לתוך, להביא לתוך השותפות, ואני חושב שיש לנו יותר ויותר ערך מוסף ליכולת של קרן להתמקצע בתחום, והיא מביאה גם את זה לתוך השותפות עם הממשלה. שותפות עם הממשלה זה לא קדוש ולא נכון תמיד, אבל כשאנחנו באים לשתף פעולה,
חשוב לעשות את זה חכם במקומות שבהם הערך המוסף שלנו משמעותי, וצריך להגיד, גם אם המספרים של הממשלה הם גדולים, לעשות הרבה כסף הוא כסף צבוע, וכשאתה מגיע לכסף שהוא לא צבוע, אז כבר כספים יותר קטנים. וזה רלוונטי עוד פעם, גם לקרנות גדולות וגם לקרנות קטנות, אז הערך המוסף הזה שבערך לשתף פעולה, בהיבט הזה, עכשיו בפורום הקרנות, ודיבר פה קודם על מהלך מול הממשלה, שהמטרה שלו היא לעזור לייצר את התשתית לשיתופי הפעולה האלה, לקבוע עקרונות, לראות איפה אנחנו רואים פתיחות אדירה, אמרה את זה קודם דליה מהפקידים בממשלה, כן ללמוד על פינטרות, קודם כל ללמוד, להבין איפה הערך מוסף, כן התחלה של הבנה של ערך מוסף של פינטרופיה בתוך שותפות כזאת שהוא מעבר לכסף, כי לא תמיד המטרה מבחינת הממשלה זה היה עוד קצת כסף בסיפור הזה, ובמובן הזה אני חושב שיש איזשהו מקום לאופטימיות ואיזשהו התחלה של תהליך שהפוטנציאל שלו הוא אדיר. אז החיבור הזה של איך מתחברים לממשלה, הנושא של המקצועיות והנושא של בחירת התחום בצורה מדויקת, ואז אולי האחוז, 2% שלנו, כמו שגם היום, יהיו הרבה יותר משמעותיים מבחינת העיתות שלנו. תודה רבה.